התעוררתי באמצע הלילה, בתחושה שאני לא מצליח לנשום באופן עצמאי. בשניות, אנשים עם חליפות לבנות, חמצן שמחברים אותך אליו באותו רגע, ונתחיל לצרוך, חולה קורונה, חולה קורונה, כולם להתרחק. זה התחיל בכאבי ראש מאוד מאוד חזקים. הרגשתי שהעין שלי ממש נעקרת מהמקום. זה המשיך בעיבוד חוש הטעם והריח. אבא שלי חולה לב, ומזה פחדתי. עברו חודשיים מהיום שחליתי. עדיין אין לי חוש טעם וחוש ריח. ירידה בשמיעה. בוא נגיד שלא ציפיתי שזה יתקוף אותי בצורה הזו. חבר'ה צעירים שחושבים לי זה לא יקרה. המסר שלי הוא אל תחשבו רק על עצמכם. יש לכם גם אחריות למשפחה שלכם.